שבת שלום חבר'ה. שבת שלום חבר'ה. והיום רציתי לעשות ולוג על... רציתי לעשות ולוג על צעצועי מיינקראפט. רוצים לראות? אני אכוון את המצלמה. רגע, אני אזיז את המקלדת, כי אני מצלם במחשב. סוזי. טוב, זה מוצר הראשון שלנו כמובן זה... רגע. זה... ראשנו. זה סטיב. סטיב, טוב. אני אכוון לו קצת על המצלמה. סטיב. והנה יש פגעת. אוקיי, המוצר הבא שלנו הוא צ'סט. רואים? פתח, בפנים יש מקוש. תראו, סטיב עכשיו ילבש את המקוש. יש כאן, רגע, אתם רואים את הזיגזג הזה ביד שלו? מחברים אליו את המקוש לזיגזג הזה, והוא מתחיל לחצוב. יותר טוב עם היד. טוב, המוצר הבא שלנו הוא שולחן עבודה, קראפטינג טייבל. וסטיב יכין משהו. סתם, לא יכין כלום. עומד. אוקיי, והמוצר הבא שלנו זה... רגע, נמצא את זה. בוא נוריד לו את המקוש, נשים אותו בצ'סט, וסטיב הולך לישון. רגע, המצא שלו הפכה. כמה טוב לישון. לעבוד משהו? את! גלעד בני כבד. פרה! סטיב! פרה! אוקיי. המוצר הבא שלנו זה... חתול מנומר! הלב שלו זז! הראש שלו זז, וגם הרגליים שלה זזות, והראש שלה וכל זה. המוצר הבא שלנו הוא פיג. רגע, הנה אני אראה לכם במצלמה. פיג צעצועים. סטיב שף כרגע זה... המוצר הבא שלנו הוא... זאב! המוצר הבא שלנו... לא, אתה מפריע לי בוולוג! שלח מפה. והמוצר הבא שלנו זה... כבשה! לא כבשה! תרנגולת! בקבק! ובוא נראה אם יש עוד משהו. וכבשה! חוצים לה על הרגליים. תראו. אוקיי. תראי. פוינג. טאדאם, זה כל מה שיש לנו היום. אני אכוון את המצלמה.
וחזרתי אליכם! ראיתם הכל? היה כיף? רוצים משהו מצחיק? רגע. טה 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 טה